Hello, היום אנחנו נעבוד על הצליל Y, ונראה שיש לצליל Y כמה צלילים, כמו למשל fly, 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 זבוב, sky, sky, שמיים, bunny, bunny, ארנב. שימו לב שבשתי המילים הראשונות הצליל היה I, כמו sky, fly, והמילה השלישית שומעים את ה-Y כ-E, bunny. happy, happy, שמח. boy, boy, ילד. תעצרו עכשיו את הסרטון and please write the word under the right picture. רשמו בבקשה עכשיו את המילה מתחת לתמונה המתאימה. Okay, now that we know the words, let's read the story. עכשיו, כשאנחנו יודעים את המילים, בואו נקרא את הסיפור. קראו את הסיפור והקיפו את המילים בהן מופיעה האות Y בסוף המילה. funny, bunny. funny, מצחיק. bunny, ארנב. ארנב מצחיק. The fly says to the bunny, "Hey, your ears are funny." Bunny looks at the sky and says, "Ha, watch me fly." בואו ננסה להבין ביחד את הסיפור הקצר. The fly says to the bunny, הזבוב אומר לארנב, "Hey, your ears are funny." האוזניים שלך מצחיקות. Bunny looks at the sky, הארנב מסתכל לשמיים, and says ואומר, "Ha, watch me fly, תראו אותי עף." עכשיו, לפני שתמשיכו לעשות את המשימה, אני רוצה שתתאמנו ותקראו את זה. בואו נקרא את זה ביחד. funny, bunny. The fly says to the bunny, "Hey, your ears are funny." Bunny looks at the sky and says, "Ha, watch me fly." בבקשה יצרו את הסרטון וקראו את זה עוד פעמיים ואפילו 3. עכשיו בואו נענה ביחד. קראו שוב את הסיפור וענו על השאלות. The talks to the bunny. talks מדבר. The talks to the bunny. Number 2. Who looks at the sky? Who? Me. looks מסתכל. At the sky לשמיים. Who looks at the sky? Has funny ears. למישהו יש funny ears. למי זה?